AutoML הוא קיצור למושג Automated Machine Learning, והמטרה שלו היא לשחרר את המהנדסים ואת המפתחים ממשימות ידניות ורוטיניות, כך שהם יוכלו להצליח להתרכז בבעיות מהותיות ועיקריות כשהם ניגשים למשימות של Machine Learning. משימות כמו Feature Engineering, בחירת מודלים, כיוונון של היפר-פרמטרים, כיוונון של מודלים עצמם, הן משימות קשות שלוקחות זמן רב. באמצעות שימוש בפרקטיקות של AutoML נוכל להביא ליעילות בכל מה שקשור לבניית מודלי ניבוי מדויקים בפחות זמן, תוך הורדת הפער, צמצום הפער בין הניסיון של מומחים של בינה מלאכותית ו-AI, Data Scientist, לבין המהנדסים עצמם, שלא בהכרח בעלי ניסיון רב ב-AI. וכך יוכלו גם מהנדסים מתחומי עיסוק הנדסה רבים, ללא רקע או עם ניסיון קטן בהתעסקות בבינה מלאכותית, להתמודד עם דאטה סטים גדולים ולבנות מודלי חיזוי מדויקים, מבלי להיות תלויים בדאטה סיינטיסט בכל שלב בתהליך הפיתוח. משימות של Machine Learning דורשות שליטה גבוהה על המודל והבנה שלו, הבנה גבוהה על הדאטה שלנו. מצד שני, נדרשת עבודה מאוד מאוד קשה בשביל להגיע למודל אופטימלי. כאן אנחנו מציעים שיטות שאפשר להשתמש בהם על מנת לפתור את הבעיות המורכבות שלנו, בין אם אתם מומחים בתחום או בין אם אתם חדשים לתחום המשין לרנינג. ובסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על אחת היכולות היותר משמעותיות במטלה בתחום המשין לרנינג, שהיא כאמור AutoML. אם אנחנו מפרקים את התהליך לשלבים, אפשר ממש לקבוע ש-AutoML מאפשר לנו לקבל את המודלים האופטימליים בשלושה שלבים בלבד. בשלב הראשון אנחנו מחלצים את הפיצ'רים מהדאטה שלנו, למשל אם הדאטה שלנו מגיע מסנסור מסוים, בשיטות אוטומטיות. אפשר להשתמש באפליקציות כמו Diagnostic Feature App Designer או באמצעות Wavelet Scattering. ובשביל להשתמש בפרקטיקות האלה, למשל כמו פרקטיקות של וייבלטים, שזאת שיטה מעולה למידול ספייקים והתנהגות אי-רגולטיבית בדאטה שלנו, מה שנחמד זה שאנחנו לא באמת נדרשים לדעת המון על וייבלטים. אפילו, אני אהיה קיצונית, וגם אם לא נדע כלום על הנושא של וייבלטים, זה לא מונע מאיתנו ליישם את הטכניקה הזו של וייבלט סקאטרינג, אם אנחנו נשתמש בה באמצעות פונקציה מוכנה, ונקבל בחזרה פיצ'רים טובים לתיאור הדאטה. אמנם, כוכבית, מאות פיצ'רים בדרך כלל, שזה לא טוב לנו כל כך, אבל אלה פיצ'רים שכן נוכל להמשיך ולבחון בהמשך כיצד להתמודד איתם בשלבים הבאים. בשלב הבא, כמו שאפשר לראות, MATLAB מציע גם פונקציות להורדת ממדים ובחירת הפיצ'רים, מה שנקרא Feature Selection, כדי להפחית את הכמות שלהם ולשמור רק את המשמעותיים ביותר. למה אנחנו עושים את השיטה הזאת של הורדת ממדים והורדת כמות הפיצ'רים? אז קודם כל, אנחנו הופכים את המודל להרבה פחות מורכב. זה יכול להקל לנו על הדרישות לגבי כמות הנתונים והמורכבות של המודל, שזה משהו שתמיד נשאף להגיע אליו. ואנחנו מאפשרים כאן חילוץ תכונות שהן רלוונטיות ביותר מהנתונים, שממשיכות לתאר את המודל בצורה טובה ומדויקת, תוך כדי הורדת כמות הדאטה שאנחנו צריכים לשמור. אז בחירת הפיצ'רים בדרך כלל נעשית כדי למנוע מצב של overfitting, וכדי לצמצם את הגודל של המודלים הגדולים, כך שבסופו של דבר כשאנחנו מסתכלים על מטרת העל שלנו, הם יתאימו למכשירי embedded, שהם כמובן מוגבלים בזיכרון ובכוח חישוב. אז גם את המשימה הזו של בחירת פיצ'רים והורדת ממדים אפשר לבצע בצורות אוטומטיות עם פונקציות קיימות וגם באמצעות האפליקציה של Diagnostic Feature Designer. בשלב הסופי היינו רוצים לבחור את המודל המתאים ביותר לדאטה שלנו, אבל אנחנו שואלים כאן הרבה שאלות, כן? איזה מודל? יש המון מודלים שקיימים, עם איזה פרמטרים? אין מודל אחד שיכול להתאים לכל בעיה, אין לנו כאן גיידליין שאומר לנו עבור דאטה כזה, מודל כזה מתאים. יש עשרות אפשרויות, ובנוסף כיוונון של היפר פרמטרים זה פעולה ידנית שדורשת ניסיון של מומחה, היכרות של כללים שונים וגם זמן רב לאימון וחיפוש של פרמטרים רבים. אז כאן במטלאב אנחנו גם מציעים דרך לאופטימיזציה של כל אחד מסוגי המודלים, אפשר לבדוק סוגים שונים של מודלים ולעשות את השיפור וכיוונון של היפר פרמטרים עבור כל מודל, כך שבסופו של דבר מחזירים את המודל הטוב ביותר. התהליך הזה נעשה בצורה אוטומטית ולא דורש מאיתנו או ממכם מומחיות בתחום של AI כדי לקבל את המודל האופטימלי. מוצאות כאן שתי פונקציות שמחזירות את המודל האידיאלי. הפונקציה הראשונה היא Fitzy Auto, שהיא
מיועדת לבעיות של קלסיפיקציה, היא יצאה בגרסת 20A, ופונקציה fit r auto שמיועדת לבעיות של רגרסיה, והיא יצאה ב-20B. בסרטון הבא אתם יכולים לראות כיצד הפונקציות האלה, כאן ספציפית מדובר על בעיית קלסיפיקציה שנבחנת עם פונקציה fit c auto, הפונקציות האלה מבצעות את החיפוש של המודל האידיאלי לאפיון הדאטה שלנו בסרטון הרץ הבא. אז מה שקורה כאן זה שהפונקציה מריצה כל סוג של מודל, בין אם זה SVM, Naive Bayes, KNN וכן הלאה, כל מה שרואים למטה, ובמקום לבצע ניסוי ותהייה לבחירת מודל אידיאלי, יש כאן אופטימיזציה של היפר פרמטרים, כאן בשיטות כמו למשל אופטימיזציה בייסיאנית, והמודל הטוב ביותר חוזר, זה שהחזיר את השגיאה הנמוכה ביותר. כל פעם מנסים קומבינציה אחרת של היפר פרמטרים ושל מודלים בצורה חכמה, עד שאנחנו מגיעים למודל הטוב ביותר והמתאים ביותר. בפועל זה יכול לקחת מאות איטרציות עד שנתכנס למודל האופטימלי ביותר, ולכן אנחנו יכולים להאיץ את הביצוע הזה באמצעות הרצה פרללית על מספר ליבות, בין אם זה שימוש במחשב המקומי שלנו או באמצעות ענן, באמצעות תוספת קטנה לשורת הקוד ששוב לא מצריכה מאיתנו ידע נוסף. אז בואו נראה דוגמה קצרה של מה שדיברנו כאן בקצרה. בסרטון הבא אתם יכולים לראות איך אפשר לבנות מודל קלסיפיקציה לביצוע קטרוג של פעולות כמו ישיבה ועמידה על ידי שימוש מסנסור של אקסלומטר בטלפון סלולרי. בשלב הראשון אנחנו רוצים רק לבחור את הפיצ'רים הרלוונטיים מהדאטה שלנו, ואחרי זה אנחנו רוצים לאמן מודל. כאן נבחרו כ-400 פיצ'רים, אבל אנחנו כן מניחים שכמות של 400 פיצ'רים זו כמות גדולה מדי, מודל שנבנה הוא גדול מדי, והוא לא יכול להתאים למכשיר אמבדד בסופו של תהליך, הוא כבד. ואנחנו נרצה להיעזר בשיטות של AutoML כדי לעשות feature selection והורדת ממדיות, ונפחית את מספר הפיצ'רים. אז בטבלה שאנחנו רואים כאן, אנחנו בעצם מקבלים עזרה בלבחור את השיטה שנכונה לנו לבצע את ה-feature selection בהתבסס על הדאטה שבידינו, מעין כללי אצבע שאומרים איך נכון לגשת לבעיה. טבלת ה-feature ranking שאנחנו מקבלים אחרי שביצענו את הבחירת פיצ'רים שמתקבלת, מעידה לנו שיש בערך 12 פיצ'רים עיקריים מתוך כל ה-400 שמתארים את רוב ההתנהגות של המשתנים בדאטה. אז אנחנו מרגישים עם זה בנוח לקחת כמות פיצ'רים הרבה יותר קטנה שיניבו לנו מודל הרבה יותר רזה וקטן, אך שעדיין מתאר בצורה די טובה מבלי לוותר על רמת דיוק בלתי מתפשרת של הדאטה, ולהמשיך איתם. אז אנחנו בוחרים סט קטן יותר של פיצ'רים לתיאור הדאטה וממשיכים לשלב השלישי, שזה חיפוש המודל הטוב ביותר. לשם כך נשתמש בפונקציות כמו שתיארנו, fit c auto ו-fit r auto עבור קלסיפיקציה ורגרסיה בהתאם, ונאמן את המודל עם ה-12 פיצ'רים שנבחרו בשלב הקודם. אז האלגוריתם הזה עובד בצורה כזו שהוא מחפש קומבינציות שונות של מודלים והיפר פרמטרים למיזור השגיאה. בפועל כמובן שזה יכול גם לקחת יותר מאלפים של איטרציות עד שמגיעים למודל המאופטם, אבל עם זאת, כשגודל הדאטה הוא לא גדול מדי, אנחנו כן יכולים לראות תוצאות טובות תוך זמן קצר, הרבה פחות קצר ממה שהיה עם הדאטה הזה, זה היה ממש גדול. בערך תוך 100 איטרציות אנחנו מגיעים כאן למודל מאופטם. כמובן תמיד אנחנו גם יכולים להאיץ את הביצועים על ידי שימוש פרללי במספר קורים, בין אם זה על המחשב הלוקלי שלנו או שימוש בענן. ואפשר לראות כאן שעל ידי שימוש ב-AutoML בכמה פעולות קצרות הגענו למודל עם דיוק של 96.6%. אם הייתי רוצה לסכם את הסרטון הזה, אז המסר העיקרי שלי כאן הוא שעם שיטות די קלות ללמידה של AutoML נוכל להגיע למודל מדויק בכמה שלבים, מה שנותן לנו כמהנדסים את היכולת לפתח מודלים בצורה פשוטה, מבלי להישען על דאטה סיינטיסט ממש בעצמנו, בין אם אנחנו חדשים לנושא או אם יש לנו קצת מושג או אפילו אם כבר יש לנו ניסיון של כמה שנים, אנחנו יכולים ליישם שיטות מאוד פשוטות, באמצעות שיטות מאוד פשוטות, ולהגיע ל... תוצאות מאוד מאוד טובות בצורה מהירה, לוותר או לצמצם את הצורך במשימות רוטיניות, ובסופו של דבר מה שמאפשר לנו להתמקד על משימות מתקדמות יותר, למשל כמו שיטות אופטימיזציה מורכבות יותר, סטייקינג של מודלים, חילוץ פיצ'רים אפילו יותר טובים, בעיות שהן הרבה יותר מורכבות, בואו נתמקד בהם ולא בכל מה שרוטיני וידני, שזאת משימות שכולנו מכירים וצריכים לבצע, אבל היינו רוצים לעשות אותם בפחות זמן.
זה מה שרציתי לספר לכם בסרטון הזה. במידה ותרצו לשמוע עוד, אנחנו בסיסטמטיקס כאן עבורכם, ואתם מוזמנים ליצור איתנו קשר, אם יש לכם בעיה ספציפית, או בכללי שאלות נוספות, ותרצו את העזרה שלנו, כדי שנוכל להתאים את הפתרון במיוחד אליכם.